ראשונה היא דוקטור טלי יונש, מצנתרת המוח הראשונה בישראל, ראש היחידה לנוירורדיולוגיה ומי שהקימה את היחידה לצנתורי מוח בבית החולים איכילוב שבתל אביב. דוקטור יונש נשואה, אם לארבעה, ואם זה לא מספיק גם רצה מרתונים בזמנה הלא פנוי. את כל זה היא עושה בשקט פנימי מרשים, חיוך קטן ואנדרסטייטמנט גדול למי שהיא ולמקום שאליו הגיעה. ינון מילס ליווה אותה בחודשיים האחרונים בין הבית לחדרי הניתוח. זה אמור היה להיות עוד יום שנפתח בריצת הבוקר הקבועה, אבל על האימון היומי טלי יונש תצטרך הפעם לוותר לטובת ריצה מסוג אחר. זה הייתה לי יונה שמצנתרת, מה העניינים? יונה, כן. אני צריכה שתפעיל שבץ מוחי. בבית החולים איכילוב כבר מכינים את חדר הניתוח לחולה בת 70 שהגיעה עם קריש דם במוח. כל דקה כאן קובעת, כל שנייה איחור יכולה לעשות את ההבדל בין חיים למוות. קצת כמו שחשבנו, זה באמת צנתור קשה. אחרי שעתיים היא כבר יכולה לסמן עוד וי. כל צנתור מוצלח הוא סיבה לחיוך, גם אחרי שעשתה כבר מאות כאלה. עדיין רועדות הידיים? לא רועדות הידיים, אבל אני חושב שיש לך דאגה או איזו מתיחות שהיא דריכות. זאת אולי המילה. זה צנתור מוח. מוח זה דבר יקר. יש לנו מעט מאוד מרווח ביטחון. אז כן, לפעמים מוריד שנים. מה, מוריד שנים? כן. לפעמים מוריד שנים. קומה חמישית. המערך הנוירוכירורגי. בוקר, טוב. מה העניינים? חנה, היה שבץ בלילה. את רוצה השם? הרבה לפני שהפכה לאישה הראשונה שהוסמכה לצנתורי מוח בישראל, יונש גדלה ברחובות ובצבא שירתה בתפקיד מדריכת טנקים. את ההתמחות וההסמכה בצנתורים עשתה בקנדה מטעם בית החולים שיבא, אבל זמן קצר לאחר ששבה ארצה נבחרה להקים מחדש את מחלקת הצנתורים שנסגרה בבית החולים איכילוב. כיום היא מנהלת היחידה לנוירורדיולוגיה ומצנתרת המוח היחידה בבית החולים. זה לא היה החלום שלך כילדה. ילדות? להיות לא. להיות מצנתרת. לא, גם לא להיות רופאה, אני חושבת. רציתי להיות וטרינרית. ו? באיזשהו שלב זה התחלף. אני תמיד זוכרת שכאילו באיזשהו שלב אמרתי, מה, אם אני כבר לומדת את כל השנים האלה, אני אהיה רופאה, אבל... ברגע שאתה נכנס לזה ואתה... זה פרוצדורות בעיניי מאוד יפות, מותחות, זה כזה הרבה מתח, אז כבר נשארתי. פי נתוני משרד הבריאות בישראל יש כ-15,000 מקרים חדשים של שבץ מוחי בכל שנה. כ-84% מהנפגעים הם בני יותר מ-60. אך הוא עלול לפגוע גם בצעירים בשנות ה-20 וה-30 לחייהם. היא לא צריכה שתעזור לה לאסוף את המצרכים. הם עוברים שבץ מוחי, והם צריכים שתזמינו בשבילם אמבולנס. השבץ מתחיל כשקריש דם חוסם את אחד העורקים המובילים למוח ומותיר אזורים מסוימים ללא חמצן. מכאן מתחיל מרוץ נגד הזמן, שבו בטווח של בין 4-10 שעות, תלוי באזור שנפגע, יש לשחרר את החסימה. יש פה צינור, אם אתם אומרים, יש פה קטטר, אוקיי? דרכו אני מזריקה מהמפסח חומר שצובע את הכלילים. הוא צריך להמשיך פה ולצבוע את כל המוח שנמצא כאן. ואתם רואים שהוא חסום. כאילו נגס בו עכבר. עכשיו, אם החומר ניגוד שלי לא מצליח להתקדם, גם אדם לא מתקדם, זה פשוט חסום. ואז אני שואבת את זה, אני מחברת לזה מזרק גדול. עושה ככה, וקום, כמו שאוהב הוואק, ומוציאה את זה החוצה. זה החומרים מאתמול? זה החולה מאתמול. בצנתור עצמו טלי נעזרת בטכנולוגיות רפואיות הדורשות מיומנויות מוטוריות מורכבות מאוד. בשלב הראשון היא מחדירה את הצנתר דרך האורקים, ובשלב השני תופסת את קריש הדם בעזרת היגוי והכוונה של מכשירים וסלילים זהירים שמולבשים על הצנתר. עכשיו אני מחפש את הקריש. פה קצת קשה להבין גודל, למרות שזה פד כזה, אתם יודעים. זה קריש דם. אתה יודע, הוא ממלא את האורק, הוא בדיוק יושב בתוכו, הוא סותם אותו, כמו יציקה קטנה. יש דבר כזה לעבור שבץ מוחי ולצאת לגמרי בסדר ממנו? לגמרי. הסטטיסטיקה האחרונה אמרה שהחולים שאתה מצנתר, בערך ב-40% מהם אתה משפר, אתה מביא אותם למצב שהם מתפקדים בחברה. עכשיו שוב, 40% זה נשמע אולי מעט, כי יש 60% שלא, אבל זה התקדמות עצומה, זה מחלה מאוד
מאוד קשה. אבל בכל מקרה, זה מרוץ נגד הזמן. כן, לגמרי. וזה מקרה שבחרת מקצוע שהוא מרוץ נגד הזמן? אני לא יודעת כמה ידעתי שהוא מרוץ נגד הזמן כשבחרתי, אבל בסוף אני חושבת שהרבה דברים אנחנו מגיעים למה שמתאים לנו, לא? וזה מתאים לך, את אומרת. כנראה. היא התחילה לרוץ בגיל צעיר. לפני שנתיים סיימה בפעם הראשונה חצי מרתון, ומאז התיאבון רק גבר. בשנה שעברה חצתה את קו הסיום במרתון סיביליה. הלו, כן. הוא הגיע? החולה אני בודקת. והסיבולת הזאת נדרשת גם במסדרונות בית החולים. חצי יום מיטה שם והרגליים כבר כואבות. אפשר? היא מסתובבת עם מתן בתיק, הסוללה בנייד שלה לא יורדת מתחת ל-80%. אני מאוד, אני טליונה. בין קבלת מטופלים במרפאה. איפה היא? ביקור חולים במחלקה. מה שלומך? וישיבת צוות. רציתי אמראי. מצב שקט בטלפון הוא לא אופציה. אמרו לי לקרוא לזה נוירולוג, אמרתי, יאיר. אצל הנוירולוגים התורנים במחלקה היא בחיוג המהיר. אני מזעיק אותה עומק. הוא מזעיק אותה. אני מהמזעיקים העיקריים. אני בתורנות מיון כנוירולוג. מגיע מישהו עם אירוע מוחי, רואים שיש כלי דם גדול חסום, ואז קוראים לטלי, היא נאלצת לעזוב הכל ולבוא. יש עניין של רחמים עליה במתי אתה מרים את הטלפון? תמיד לא נעים להתקשר. כן, תמיד זה... אה, לא, זה לא צריך, זה לא אמרתי. אתה מרגיש לא נוח ב-2 בלילה. דווקא, אתם יודעים, יש משהו ב-2 בלילה שהוא יותר קל. באמת. כן, ילדים ישנים. זה רק אני. זה כמו על חשבון איזה זמן פנוי. זה הרבה יותר מבאס ב-5 אחר הצהריים, שאתה, וואה, רץ מפה, משם, אפילו סתם. בסופר עם העגלה גם קרה שהשארתי אותה פשוט בקופה. אם היא בחול או משהו, אנחנו בבעיה. אז אנחנו משתמשים בבתי חולים אחרים. בואי נלך למטופל של הנציניה. זו שאלה קצת מהאייטיז, אבל עדיין... אני מהאייטיז. אז זהו, אז אני שואל, עד כמה זה משמעותי, העובדה שאת אישה? אני חושבת שזה לא משמעותי, זה בטח לא הפריע לי. אבל אני חושבת שיש דברים שבסוף... אישה צריכה קצת להתאמץ יותר, לקבל. כמו שאתה הולך לשיחה עם מנכ״ל בית החולים, שזה להיות גבר, זה יותר קל. קרה שקיבלת יחס כזה גם ממטופלים? לא. לא, אתה יודע, יש את הבן אדם שעובר במסדרון ולא חושב שאתה רופא, אלא אחות, זאת אומרת, העולם מחולק ככה. אני חושבת שבסוף המערכת והאנשים מעריכים אותך על מה שאתה עושה ועל איך שאתה ועל מי שאתה יותר מעל הדברים ה-A-T-Z. שלום. היי. בסדר. איפה כולם? עם רונן קמחי, טייס בישראל, היא מגדלת 4 ילדים, שני הבנים הגדולים מנישואיה הקודמים. היא עושה דברים מדהימים, כאילו אני... נגיד, מבין כל הקולגות שלי בעבודה, אני עם הבן אדם עם האישה הכי מדהימה, ו... אבל יש לזה מחיר. זה לישון עם אטמי אוזניים. כי? כי הטלפון כל הזמן, וואטסאפים, אס-אמסים, טלפונים. כמה מה הוא מספר עליך בסוף? כלום. תראה, אני הרבה פעמים אחראי למה שנשאר בבית. לבית, לאוכל, לילדים. אין איזו חלוקה מוגדרת, זאת אומרת, אחד מאיתנו, שהרבה פעמים זה אני, ב-5 בבוקר מכין את הסנדוויצ'ים ששנינו יוצאים מוקדם, נגיד. כן, יובל, מי מכין טוב יותר סנדוויצ'ים? מעלים מושג מי מכין. אתה לא אכפת בזה, הם מוכנים. ואם היו מכינים לי רוב הזמן... היית רוצה לראות מדהים יותר? כן. כן? לא זוכר מה השלב שבו אמרת על האמא, אתה יודע, בטלפונים, או אני רוצה אותך פה יותר, או עזבית מקצועת? לא, גבל, אני הייתי בחור, אני הייתי עדיין סבבה. כן, אותי עוד גידלו. אותי עוד גידלו. חודשיים אחרי אותו לילה, מי ששכבה על מיטת חדר הניתוחים עכשיו כבר הולכת. זוכרת איך אני הייתי? אני זוכרת אותך בעיקר שוכבת רוב הזמן, מה שומעת? אני כאבים, הכל בסדר. איזה יופי. זה פתאומי כזה בא.
ואת הצלת אותי. פנינה משען הייתה אחרי ניתוח ברגל בבית החולים כשחטפה את השבץ. ראיתי פה וירדתי למטה. פתאום ראיתי שהפנים שלה התעפתו, הפה שלה פשוט התעוות, והיא גלגלה עיניים, וכאילו נתקע לה האוכל בפה, והיא כאילו היא רוצה להגיד לי משהו, פשוט לא מצליחה. פתאום, לא יודעת, זה מה שאני זוכרת. וטסנו, טסנו למחלקה שהיא הייתה מאושפזת בה. ואז חיכינו שהמצנתרת המדהימה הזאת, מהבית היא באה, אני זוכרת את המראה שלה, במעלית רצה, רצה, רצה עם התיק, ממש רוצה ככה להיכנס, הזדרזה, וככה הצילו אותה. בשביל הצלחות כאלה, יונש בחרה במקצוע. תודה רבה על הכל, באמת תודה. תמשיך להציל אנשים. נהדרת. אינסטלטורית של המוח, היא מכנה את עצמה, עבודת שרברבות, מול שעון עצר מתקתק. אני מודעת לזה שהחיים שלי רצים בקצב אחר, הם מאוד לא צפויים, הכל יכול להשתנות בשנייה. חלק גדול מהחיים שלי זה עבודה, אבל אני לא קוראת לזה מחיר. זה לא אוהב את זה, זה באמת משאיר אותך חד. זה מחזיק אותי בחיים.